כבר מתחילת האנושות אהבו בני האדם לספר סיפורים ולהעבירם מדור לדור. למשל הסיפור של התנ"ך, מכירים? סיפור פשוט, לא? אברהם, כנען, שלום על ישראל. אז למה הסיפור הזה מסובך כל כך? הסיפור שלנו מתחיל רחוק מכאן, עם אברהם אבינו שחי עם משפחתו בחרן. יום אחד נגלה אליו אלוהים וציווה עליו: לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. אברהם לקח את אשתו שרה ואת האחיין שלו לוט, והם יצאו לכיוון ארץ כנען, הארץ המובטחת. במשך 3 דורות חיה המשפחה בארץ כנען, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, ויעקב עם רחל ולאה. ליעקב היו 12 בנים, שבהמשך יהיו 12 השבטים של עם ישראל. הבן האהוב של יעקב היה יוסף הקטן, שחלם חלומות שבהם הוא שליט. כל האחים שלו כינו בו עד כדי כך שעשו מעשה נורא, ומכרו אותו כעבד לשיירת סוחרים שהייתה בדרך למצרים, פשוט כדי להיפטר ממנו. אבל במצרים השתנה גורלו של יוסף. יוסף הציל את מצרים בשנות הרעב הכבד, וכך הפך לאיש חשוב. ואז, צחוק הגורל, כל האחים של יוסף באו לחיות תחת חסותו. בני ישראל חיו במצרים המון זמן, כמעט 400 שנה, וברוב הזמן הזה הם בכלל היו עבדים. העבדות הייתה קשה, והיה קשה עוד יותר כשפרעה גזר גזירה איומה. וכשהכל כבר היה נראה אבוד, נולד תינוק בשם משה, שאומץ על ידי בת פרעה. כשגדל משה התגלה אליו אלוהים ומינה אותו למנהיג. משה הוא זה שיוציא את ישראל ממצרים. זה לא היה קל להוציא את ישראל ממצרים, אבל בסוף פרעה נשבר ופשוט רצה להיפטר מהעבריים האלה. סוף סוף יצאנו ממצרים והתחיל המסע שלנו, של בני ישראל במדבר, המסע לארץ כנען. זה היה מסע ארוך שנמשך 40 שנה. בדרך קיבלו בני ישראל את התורה, אבל לא הכל עבר חלק כל כך. היו תלונות קשות וגם חטאים. לבסוף, לאחר כל התלאות והנידודים, אחרי 40 שנה במדבר, הגיעו בני ישראל לארץ כנען. הם נפרדו ממשה שנשאר על הר נבו ונכנסו לארץ ישראל עם יהושע, המנהיג החדש. אבל זה לא נגמר כאן. בני ישראל היו צריכים ללמוד להסתדר בכנען, לכבוש את הארץ, לחלק אותה לנחלות לכל השבטים. ואז התחילו בעיות ואויבים ומלחמות. השבטים קראו לאדוני לעזרה, ובכל פעם הוא שלח מנהיג אחר שיושיע אותם עד הפעם הבאה. השיטה הזו לא הייתה טובה כל כך, כי העם רצה שיהיה סדר קבוע. העם רצה מלך, וכך מתחילה תקופת המלוכה. שאול היה המלך הראשון, ואחריו הגיע דוד. זה מהשיר, דוד מלך ישראל, האדמוני הקטן שניצח את גוליית הענק. אחריו הגיע הבן שלו שלמה שהיה חכם מכל אדם. הוא בנה ממלכה גדולה והכי חשוב, הקים את בית המקדש בירושלים הבירה. אבל שלמה חטא ונענש, ומי ששילם את המחיר היה בנו. והממלכה התפצלה לשתי ממלכות, מלכות ישראל ומלכות יהודה. באותה תקופה שלטה באזור האימפריה האשורית, וכולם היו צריכים לשלם לה מיסים. ומה עם מי שלא רצה? מי שלא משלם מיסים מורד באימפריה ומסתכן. וזה מה שעשתה ממלכת ישראל. כאשר הגיע מלך אשור הגדול, הוא החריב את הכל ושלח את תושבי ישראל לגלות. ממלכת יהודה נשארה לבד. האימפריה האשורית איבדה את כוחה, וכעת הבבלים שולטים באזור. אבל הסיפור נשאר אותו דבר. ממלכת יהודה מרדה במלך בבל, וזה עלה להם ביוקר. גם גלות לבבל וגם חורבן בית המקדש. וכך ישבנו ובכינו על נהרות בבל בזוכרנו את ציון. עברו כמעט 70 שנה. שוב התחלפה האימפריה. והפעם הגיע מלך פרסי בשם קורש, המלך החדש של האזור. הוא הרשה לגולים לשוב לארצם, כלומר לארץ כנען, בהודעה שנקראת הצהרת קורש. חלק מהעם החליט לחזור לארץ ובנה את בית המקדש השני, וחלק אחר נשארו בכל זאת בגלות, בפרס. כמו למשל מרדכי היהודי, המוכר לנו מפורים, זוכרים? מאז קרו הרבה דברים. התנ"ך נגמר, אבל הסיפור של העם היהודי עוד ממשיך. אלו היו 4 דקות על הסיפור של התנ"ך. רוצים לדעת עוד? היכנסו לדף הבית שלנו. להתראות!